בתשנ"ד, כשכל העולם מתפלל לרפואתו של הרבי, רצינו לעשות משהו מיוחד לחיזוק בריאותו, והוספה בעניין השליחות שכל כך נגע לרבי. הסתכלנו בגלובוס וראינו שבמדינת קזחסטן, במקום שבו טמון אביו, עדיין לא הוקם בית חב"ד. ומאז שהחסיד רבי ליברוב, שהחזיק את הקהילה במחתרת, נפטר, לא היה רואה ומנהיג לקהילה היהודית. וכך, לפני 30 שנה, בחי ניסן, בדיוק ביום הולדתו של החסיד הצדיק והמקובל, כבוד קדושת רבי לוי יצחק, הגעתי בעיר אלמה-ata. 50 שנה לאחר הסתלקותו של המרא דאתרא, שהנהיג את יהודי קזחסטן בשנותיו האחרונות. גיליתי יהודים צמאים ומשתוקקים לשוב אל צור מחצבתם, ללמוד יהדות ולקיים מצוות. התפילות התנהלו בבית הכנסת הישן, שהיה פתוח 2 בשבוע בלבד. וכבר בקמפ גן ישראל הראשון זכינו להכניס 25 ילדים יהודים בבריתו של אברהם אבינו. הקמנו את כולל תפארת זקנים לוי יצחק, מועדון חנה לנשים, שחיטה כשרה, חברה קדישה, בית ספר יום ראשון לילדים, ויהודים שוב זכו לחגוג חגים יהודים בגאווה יהודית, ללא פחד. חיים יהודים מלאים בקזחסטן. המרכז היהודי בית מנחם ובית הכנסת לוי יצחק נבנה בסמוך לציון הקדוש, וזהו מרכז הפעילות. מפה מפיצים את המעיינות חוצה. לכאן מגיעים האורחים הרבים הבאים להשתטח על הציון מכל רחבי תבל. מכאן שלוחי הרבי מנצחים על הפצת היהדות לכל רחבי קזחסטן, כדי שכל יהודי, גם במקומות הכי נידחים, יוכל לקיים תורה ומצוות ולחזור לצור מחצבתו. הציון הקדוש הוא אבן שואבת ליהודים מכל העולם כולו, ורבים המתפללים שזוכים לישועות. הפעילות מתפתחת משנה לשנה, ובמשך 30 השנים האחרונות נבנו עוד 7 בתי חב"ד, שצבא השלוחים ומשפחותיהם מנהלים את הפעילות בערים פבלדר, אסטנה, אוסקמינגורסק, שימקנט, קרגנדה וקוסטנאי. 80 שנה לאחר הסתלקותו, ניתן לומר שרבי לוי יצחק זרע בדמעות, ואנחנו היום קוצרים את הפירות. 80 לגבורה. בעזרת השותפות והנתינה שלכם נגביר את הפעילות, נגביר את העשייה. הרבי הוקיר תודה לכל מי שסייע לאביו במקום גלותו, בהפצת תורתו ובשימור מורשתו, ובירך בברכה נדירה לתורמים לקרן על שם אביו. עד 500 פעמים ככה. ומכאן רואים כמה יקר לו כל דבר שקשור לכבודו ולשמו של אביו הקדוש. הרבי ראה בזה שותפות במצוות כיבוד אב של אביו ומלמדו הפרטי שכה האב והוקיר. זוהי הזדמנות שלכם להיות שותפים בכיבוד אב של הרבי. שמות כל התורמים יוזכרו לתפילה ולברכה בציון הקדוש באלמה-ata. לתרומה ולברכה 20av.kz